לכבוד לי ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, דוקטור ירון בר-לוי. דוקטור ירון בר-לוי הוא מנהל האגף לטיפול נמרץ אצלנו ברמב"ם. הוא מומחה בתחום ההרדמה וטיפול נמרץ ובעל ניסיון רב בטיפול בתחום הטראומה. דוקטור בר-לוי הוא בוגר הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בן גוריון, התמחה בהרדמה במרכז הרפואי סורוקה בבאר שבע ולאחר מכן בטיפול נמרץ כללי במרכז הטראומה בבולטימור, ארצות הברית. דוקטור בר-לוי הקים וניהל את שירות הנתן בבאר שבע במשך 5 שנים, כמו כן שימש במשך 5 שנים כמנהל היחידה לטיפול נמרץ נוירוכירורגי. בשנת 2002 התמנה למנהל המחלקה לטיפול נמרץ כללי אצלנו ברמב"ם, ובשנת 2012 התמנה למנהל האגף לטיפול נמרץ. הוא בעל מינוי של מרצה קליני בכיר בפקולטה לרפואה שלנו בטכניון. תחומי המחקר העיקריים של דוקטור בר-לוי הם עברור הקשה תוך ריאתי לאי ספיקה נשימתית חריפה, ניטור רציף של זרימת שתן באי ספיקת כליות חריפה, טיפולים חדשניים בספסיס ועוד. תוצאות מחקריו פורסמו בספרות הרפואית הבינלאומית. לביצוע עבודתיו ומחקריו זכה דוקטור בר-לוי במענקי מחקר תחרותיים ומן התעשייה. דוקטור בר-לוי הנחה סטודנטים רבים בעבודות המאסטר, בעבודות הדוקטורט שלהם, ורופאים בעבודות מדעי היסוד שלהם. על שמו רשומים 2 פטנטים. הוא זכה בתעודות הוקרה בארצות הברית ובארץ בתחום הוראת המתמחים, קידום הטיפול באי ספיקה נשימתית, מצבי אלח דם וחבלות ראש. הוא זכה בפרס החוקר הצעיר המצטיין של החברה האמריקאית לחבלות ראש. גם פעילותו המקצועית ציבורית של דוקטור בר-לוי ענפה, בין השאר הוא סוקר של מספר עיתונים רפואיים מדעיים בינלאומיים, הוא חבר במספר ועדות מקצועיות לאומיות, הוא היה יושב ראש החוג להרדמת טיפול נמרץ וכאב, ומשמש בפעם השלישית כיושב ראש האיגוד הישראלי לטיפול רפואי נמרץ. דוקטור בר-לוי הוא מרצה מבוקש בארץ ובעולם, ואנו מודים לו על שנענה לבקשתנו להרצות לנו היום. נושא הרצאתו הבוקר, הנשמה מלאכותית מאלישע הנביא ועד רמב"ם, חתיכת תקופה. דוקטור בר-לוי, בוקר טוב לכולם, התרגשות גדולה בשבילי להרצות בפני הפורום של רמב"ם, מקום שאני נמצא בו 27 שנים ומתרגש עדיין כל בוקר בשמחה מחדש לבוא לעבודה. לקח לי איזה שבוע או יותר להכין את ההרצאה, אתמול אחר הצהריים היו לי 150 שקופיות. מאז אני עסוק בלהקטין את הכמות, החלטתי לקצר את ההרצאה לשקופית אחת שמרכזת את קיצור תולדות ההנשמה. הנושאים, אפשר להעביר קורס של שבועות על ההנשמה המלאכותית, אני הולך להתרכז בכמה מהדברים, אי אפשר להתרכז בהכל. נדבר על הנשמה מפה לפה, שככה התחיל כל הסיפור, לאחר מכן הנשמה בלחץ חיובי עם המפוחים השונים, אחר כך המעבר להנשמה בלחץ שלילי וחזרה להנשמה בלחץ חיובי בשיטות שונות, מפרשר לימיט ונטיליישן לפרשר קונטרול, אחר כך בחזרה לווליום קונטרול, בחזרה לפרשר קונטרול, ואחר כך, כמו שאתם רואים בסוגריים, יש המון המון שיטות הנשמה עם המון שמות וזה די מסובך. נדבר קצת על הנושא של נזק ריאתי שנגרם על ידי מכשיר ההנשמה, ונטילטור אינדיוס לנג אינג'רי, וההופעה כתוצאה מזה של הפרוטקטד לנג פרוטקטיב ונטיליישן ופרמיסיב היפרקפניה. נדבר על הנושא של אולטרה לנג פרוטקטיב ונטיליישן, שזה מה שאנחנו עושים ברמב"ם עם הפריקוונסי. תקופת הקורונה הביאה כמה דברים הפוכים במה שקשור להנשמה. אחרי תקופה קצרה של הנשמה מוקדמת ראו שההנשמה כנראה מזיקה לריאות והיה פוסט-פונד ונטיליישן, דחו את ההנשמה כמה שניתן. חולים היו על תקופות ארוכות עם ואפוטרם, ואז הופיע השם self-induced lung injury. זה דבר שבעצם קורה לחולה בזמן נשימה ספונטנית במצוקה נשימתית. ובסופו של דבר אנחנו מתקדמים לתקופה שלא תהיה הנשמה בכלל.
ויש כבר מקומות שבמקום להעלות את החולה לאוטובוס מעלים אותם על אקמו. שאלת השאלה, למה צריך להנשים בכלל? יש כל כך הרבה סיבות למה אנחנו מנשימים את החולים. דלקת ריאות ובצקת ריאות ודימום וסיופידי ואסמה ופיברוזיס וטראומה ואספירציה ופנומוניטיס משאיפת עשן או חומצה, כשל של דופן החזה וטראומה, דיכוי מרכזי כמו פגיעה מוחית או בחוט השדרה, חסימת דרכי האוויר והחייה. מה אנחנו משיגים על ידי הנשמה? כמובן, מכניסים חמצן לגוף, מסלקים CO2, אבל בנוסף לזה מורידים את עבודת הנשימה, שזה הקרדיאק אאוטפוט שמופנה לשימוש שרירי הנשימה במצב מצוקה, מגייסים את האזורים הטלקטטיים ונותנים זמן לריאות להחלים, ואנחנו נדבר על הדבר הזה קצת בהמשך. אבל מה זה בעצם הנשמה מלאכותית? מבחינה פיזיקלית זה עסק די פשוט. זה העברה של אוויר בזרם מסוים, בלחץ מסוים, לפתח של דרכי האוויר של החולה, במטרה להביא לשינוי בנפח של הריאות. וכשמרכזים את כל זה לנוסחה אחת ובודקים את הלחץ, בעצם זה מושפע משני דברים. מההתנגדות של דרכי האוויר וההיענות של רקמת הריאה ודופן בית החזה. והשילוב של הדברים האלה, של הרזיסטנס של דרכי האוויר וההיענות של דופן החזה, בעצם נותן לנו את הלחץ שאנחנו מודדים בזמן הנשמה מלאכותית. והשאלה שנשאלת זה, מה קובע באיזה שיטה החולה מונשם? והתשובה לזה זה מה שקובע את סוף האינספיריום. וזה יכול להיות באחד מארבע דרכים, או על ידי זרם, תראו את זה בנשימה ספונטנית או ספורטד, או על ידי לחץ, גבול של לחץ מסוים בצורה של פרשר לימיט או קונטרול, נפח הנשמה, שזו שיטה שגם קיימת עוד היום, וזמן. והנה דוגמה של נשימה ספונטנית, זה נורא פשוט, שלושה גלים, אוויר נכנס ויוצא, זה הזרם של האוויר שנכנס וזרם שלילי ביציאה, והלחץ שיורד באינספיריום ועולה באקספיריום, וזה נשימה שהיא supported, שהיא בעצם קשורה לקומפליינס של הריאות ולאפרט של החולה, ובעצם נותנים פרשר ספורט עד לחץ מסוים, והחולה מכניס את הזרם לתוך הריאות שלו. אבל מה אנחנו עושים באופן שגרתי? אנחנו מנשימים חולים בשתי שיטות בו זמנית. לנשימות המנדטוריות volume control, ונשימות הספונטניות מקבל pressure support. זה השיטה השכיחה ביותר שתמצאו בכל מקום, בשיטות שונות. בעצם זה קצת יותר מסובך, כיוון שבאותו זמן אנחנו גם מבקרים בו זמנית שני דברים, ושתי שיטות הנשמה במקביל ושני מדדים בו זמנית, גם ה-pressure regulation וגם ה-volume control. יש גם אפשרות בחולים הקשים ביותר להנשים בשלוש שיטות הנשמה בו זמנית, כאשר משתמשים בשני מכשירים במקביל. פה יש לנו חולה על SIMV עם pressure support בשיטת PRVC, ומעל זה high flow percussive ventilation, שמבוצע בו זמנית על את שני מכשירים שמחוברים לאירווי של החולה, ואז מורידים את נפח הנשמה, את קצב הנשמה הקונבנציונלית, ומוסיפים מעל זה את ה-IPV. כמו שאתם מבינים בוודאי, אלה החולים הקשים ביותר שנמצאים בטיפול נמרץ. אנחנו נתאר קצת בהמשך את העבודות שעשינו על הדבר הזה. פה דוגמה של חולה בן 70 מלפני חודש, שהוא עם ספטיק שוק בגלל חיידק טורף שיש לו בבטן, סטריפטוקוק גרופ A, הוא בשוק עמוק מאוד, מחובר לשתי שיטות הנשמה, נעקב תפוקת לב ונטריקוקסייד כמובן, דיאליזה ואפילו עם פילטר לסילוק של ציטוקינים. זה החולה הזה בדיוק אחרי 12 יום, פה משתחרר מבית חולים עם הבת שלו, ואחרי עוד כמה ימים עושה ברית לנכד שלו. יש גם אפשרות להנשים בארבע שיטות הנשמה במקביל, כשאנחנו משלבים שני מכשירי הנשמה יחד עם אקמו. אפשר לראות פה את כל מכשיר האקמו עם כל הבלגן שלו, ופה מתחבא ה-IPV ומכשיר הנשמה מאחורה. אבל איך הגענו עד הלום עם כל השיטות האלה במקביל? בעצם זה שלושה מקצועות או שלושה תחומים שמתערבבים ביחד. תחום ההחייה, תחום ההרדמה, התפתחות של ההרדמה, וההתפתחות של intensive care, שהוא דרך אגב הצעיר ביותר מכולם, בערך משנות ה-30-40 של המאה הקודמת. יש מעורבות של קלינאים שממציאים, ואני אתייחס על האנשים האלה, פיטר ספר, פורסט בירד, גטיניוני ופיטר סוטר ועוד אנשים. המגפות שקידמו את הרפואה, מגפת הפוליו, הטיפול נמרץ בעצם הותחל על ידי מגפת הפוליו, ושפעת החזירים הזכורה לטוב מ-2009 עד 2011, וכמובן הקוביד. מלחמות מקדמות את הרפואה, מלחמת העולם הראשונה והשנייה, מלחמת קוריאה וייטנאם,
ומלחמת המפרץ, וכל אחת מהמלחמות האלה נעשו קפיצות ענק בטיפול נמרץ, וכמובן התעשייה, חברות כמו דרגר, אמרסון, בירד, ברנט, סימנס והמילטון, כל אחת מהן תרמה תרומה מסיבית לפיתוח של מכשור ההנשמה. אופ, זה למטה. אוקיי, נתחיל בשנת 850 לפני הספירה. אלישע מקים לתחייה את בן האישה השונמית, ומה שמתארים פה במלאכים ב' זה שהוא שם פה על פה ועיניים על עיניים וכפות על כפות, והוא גוהר על הילד, והילד מתחמם ופוקח את עיניו. זאת בעצם החייאה פר אקסלנס שמתועדת, אבל כמו שפרופסור פיינסטרד לימד אותי, כל מה שמישהו המציא, מישהו המציא לפניו, וגם הוא לא היה הראשון. אז לפני אלישע היה כמובן אליהו, ואליהו היה מורה של אלישע, נכון? והוא החייה את בן האישה הצפתית, ופה היה לו קצת עזרה, והוא התמודד על הילד שלוש פעמים, לא בדיוק ברור מה זה נקרא להתמודד על הילד, ייתכן שהוא עשה לו באמת החייה, ואלוהים שמע בקולו, וזה מתואר בספר קודם, במלאכים א', כבר החייה על ידי אליהו, ודרך אגב אליהו הוא חיפאי. הוא קבור פה לא רחוק מאיתנו, אבל יש שלושה מקומות שונים שאומרים שהוא קבור. טוב, נחזור להנשמה מפה לפה בספרות הרפואית, ובעצם התיאור הראשון בספרות זה 1732 על ידי וויליאם טוסח, שבצורה קלינית מתאר mouth to mouth resuscitation, וב-1740 האקדמיה הצרפתית למדעים תומכת בטכנולוגיה הזאת, ובעצם מקימים בהולנד חברה להחייאות של נתבעים, ותוך שנתיים הצילו 44 אנשים בהנשמה מפה לפה. הבעיה שכמה שנים אחרי זה כתבו שאנשים מכובדים לא מנשימים מפה לפה. זה פעולה מזוהמת, זה פעולה בזויה, והציבור לא יעשה את זה, זה נקרא toilsome and loathsome, ובעצם only of little use. והדבר הזה נשכח במשך הרבה שנים, עד שפיטר ספר בשנות ה-50 החזיר את בעצם אחד הפיונירים של החייאה בכל העולם, החזיר את החייאה מפה לפה כטכניקה מקובלת. ובואו נראה מה חושבים על זה ברמב"ם. פה יש לנו רופא לבוש בבגדים של רוכב אופניים, שבהקפת הכנרת בחלק הצפוני נפגש עם אדם בן 50 שהיה עד אותו רגע בריא, ונפל ועשה דום לב. שוטרים התחילו מיד בעיסוי לב, ההצטרפות פה הייתה מהירה מאוד, ובמשך 20 דקות נעשה הנשמה מפה לפה ועיסוי לב, עד שהגיע ניידת טיפול נמרץ מטבריה, זה היה בצפון הכנרת, ומתחילים אחר כך עוד 20 דקות של מכות חשמל ואינטובציה ומתן אדרנלין, עד שהדופק חוזר. החולה מועבר במהירות לפוריה, מקבל 4 סטנטים, מונשם ומקררים אותו, ככה הוא נראה יומיים לאחר מכן, כאשר הוא עובר אקסטובציה, וככה הוא נראה אחרי עוד חצי שנה. נעבור לאבו עלי חוסיין אבן סינה, הרופא המפורסם ביותר של האסלאם, ומתואר כאחד הרופאים והחוקרים החשובים ביותר ברפואה בכל הזמנים ובכל המקומות. הוא כתב 450 פרסומים, החשוב ביותר מביניהם נכתב בפרסית, כי הוא נולד בפרס, במקום שהיום זה אוזבקיסטן, והוא כתב את הקנון של הרפואה. הבעיה הגדולה שהוא כתב את זה בפרסית, ורק במאה ה-16 זה תורגם ללטינית, והתרגום של זה ללטינית הקפיץ בעצם את הרפואה של העולם המערבי למה שהוא היום. אז הוא נחשב בעצם המבשר של הרפואה המערבית, ומה שהוא כתב כבר אז, בשנת 1000, זה שאם יש צורך, עושים חור בטרחיה ומכניסים לשם קנולה, ובצורה כזאת תומכים בנשימה. ב-1530 פרצלזוס קרא את הדבר הזה בלטינית ואמר, אוקיי, בוא ניקח בלוז של מכונת, של מדורה ונחבר את זה. בהתחלה הוא חיבר את זה דרך האף, דרך אגב, אחר כך דרך הפה, ומי שבסופו של דבר חיבר את זה לטרחיה היה אנדריאס וזליוס, שהוא האבא של האנטומיה. הוא הראשון שעשה דיסקציה ללימוד אנטומי של הגוף, והוא כתב ב-1543, "An opening must be attempted in the trunk of the trachea. You will then blow into this, and then the lung may rise again," וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם הוכיח שאפשר בהנשמה מלאכותית להחזיק כלב בחיים על ידי זה שעושים לו חור בטרחיה. הבעיה ש...
שנים אחר כך ראו שיש גם נזק מהדבר הזה, ואם אין שסתומים עושים טנשן פנימוטורקס, ובעצם בעקבות הדבר הזה האקדמיה הצרפתית למדעים אסרה להשתמש בבלוז להנשמה, וזה נשכח לשנים. וחזרו להנשמה בלחץ שלילי בסוף המאה ה-19, פה התפתחה ב-1876 ריאת הברזל הראשונה, ובמקביל בגרמניה חברת דרגר, או כריסטיאן דרגר, הקים חברה שבעצם פיתחה את הפרשר ונטילטור הראשון עם הנשמה במסכה. אבל מה שתפס בעיקר בגלל הפחד לעשות פנימוטורקסים והחוסר בשסתומים, זה הריאת ברזל פה בשנות ה-30, הנשמה בלחץ שלילי, בשתי שיטות. אתם רואים פה ריאת ברזל, זה הקורס שבעצם מחבר כזה של לדופן של החזה עם בלוז שאפשר לעשות איתו הנשמה בלחץ שלילי, אבל זה השיטה שתפסה של חברת אמרסון. אתם יכולים לראות פה את היחידת טיפול נמרץ הראשונה בקופנהגן, שכמו אז וגם היום מנוהלת על ידי אחיות, ובעצם הסיבה שבעצם קיבצו את כולם זה כדי לשפר את הטיפול הסיעודי, ובהתחלה הם היו מונשמים עם אמבו ואחר כן בדבר הזה. כדי להקל על האחיות גם קיבצו את החולים ביחד בארבעה חולים במכשיר אחד, עד שאנחנו מגיעים למלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם השנייה קרה דבר מעניין, המטוסים הגרמנים טסו יותר גבוה מהמטוסים של כוחות הברית. הם הגיעו לאזורים שבהם אין חמצן. אף אחד לא הבין איך הם מסוגלים לטוס במקומות האלה, הם הפילו את כל המטוסים האמריקאים והבריטים, ובעצם הסיבה הייתה שהם טסו יותר גבוה. עד שהגיע האדון הנכבד הזה, פורסט בירד, שהוא היה באותו זמן טייס ומהנדס, והוא קיבל מטוס מסרשמיט 1 כזה של שלל ופירק אותו. וראה שהגרמנים פיתחו מכשיר הנשמה או מערכת הנשמה עם חמצן לטייסים שלהם, והוא על הבסיס הזה פיתח את מערכת הנשימה הראשונה לטייסים, שמבוססת על דלת של, על ידית של דלת ושסתום לחץ. ובעצם אחרי הדבר הזה כוחות הברית הצליחו להגיע לגבהים המתאימים עם אפשרות להיות מונשמים בתוך הקוקפיט ולהגיע לגבהים הנדרשים כדי לנצח. לאחר המלחמה הוא למד רפואה ופיתח על בסיס של אותם פטנטים, הוא פיתח מאות פטנטים בהמשך, כמה דברים ששינו לחלוטין את הרפואה. דבר ראשון זה המרק 7 שהיה נועד למבוגרים, והבייבי בירד שבעצם שינה את כל הנשמת הילדים והנשמת הפגים. בהמשך הוא פיתח את מכשיר ה-RIPV, אבל אנחנו נגיע עוד לדבר הזה בהמשך. הוא אגב אחד האנשים היחידים שאני שמעתי עליהם ובדקתי, שקיבלו את המדליה האזרחית הגבוהה ביותר משני נשיאים בארצות הברית, על ההמצאות ועל התרומה שלהם לרפואה. בן אדם השני שצריכים לדבר עליו זה כמובן בנט. ריי בנט, שהיה מהנדס, פיתח את מערכת בנט המפורסמת, בהתחלה פרשר ונטילטור, מכשיר כזה עוד היה בבאר שבע כשעשיתי את ההתמחות, היינו משתמשים בזה כדי להעביר חולים ממקום למקום. המכשיר הזה לא אכפת לו אם הוא מחובר לחולה או לא מחובר לחולה, הוא עובד. ומנשים, דרך אגב, הפרפק שלנו עובד על אותו עיקרון. היום כבר אין פרפקים, אבל הפרפק היה ממשיך להנשים גם אם הוא לא מחובר לחולה. אז זה מערכת, זה בעצם פרשר לימיט ונטיליישן. בהמשך הוא פיתח את הדבר שבעצם שינה את כל הרפואה, וזה שסתום בנט. השסתום הזה זה בעצם הפעם הראשונה שאפשר היה להפריד בין אינספיריום לאקספיריום. זה היה מתנפח, פטריה כזאת שמתנפחת באינספיריום ויורדת באקספיריום, ובעזרתו הוא פיתח את הווליום ונטילטור הראשון עם בלוז. הוא, בנט, יחד עם אלברט באואר, הקימו את הטיפול נמרץ בלוס אנג'לס, ובפעם הראשונה בשנת 49 פרסמו קבוצה של חולים, האוטקאם שלהם ב-Large Scale Use of IPV ב-Long Term. ומה שהם הראו בין 46 ל-49 זה היפוך במגמה של התמותה. בהתחלה היו מתים 80% מהחולים ורק 20% survival, והם הגיעו עם הנשמה בלחץ חיובי לאורך זמן ל-80% הישרדות ו-20% תמותה. זה בעצם שינה לחלוטין את הרפואה. ועכשיו אנחנו מגיעים לרמב״ם, לשנת 1969, כאשר מוקמת ברמב״ם מחלקת טיפול נמרץ על ידי פרופסור שמעון בורשטיין, ובשנת 69, והוא בעצם זה שהביא לארץ לפעם הראשונה את ה-MA1, שהוא בעצם בתקופת מלחמת יום כיפור, הוא מכשיר הווליום ונטילטור הראשון שהגיע לארץ. ואיך זה ווליום ונטילטור? זה הבלוז שלו שנמצא בתוך המכשיר, אגב, זה מה שהיו רואים למעלה, זה האקספיריום של החולה. בפנים נמצא הבלוז שהוא בעצם כמו מזרק ענק,
וכאשר היית מסובב את הכפתור של הטיידל ווליום, מה שהיה מסתובב זה הבוכנה הקטנה הזאת, הפולי הזה, עם קפיץ שבעצם היה משנה את הגובה של הבלוז, וככה קובע את הטיידל ווליום של החולה. במקביל בשנת 68 אשבו מתאר 12 חולים שמפתחים תסמונת חדשה שלא הייתה מוכרת במדויק. זה, קראו לזה בכל מיני שמות, קראו לזה שוק לנג וווט לנג, ובווייטנאם קראו לזה דנאנג לנג. אנשים שהתאוששו משוק עמוק ופיתחו תסמונת שנראית ככה. ריאות לבנות שאי אפשר להנשים אותם. כשהתחילו לעשות CT ככה זה נראה. אזורים חולים מאוד ליד אזורים בריאים. ובהמשך הבינו שיש שלבים בתוך המחלה הזאת. early בשלב הראשון שהוא דלקתי ובצקתי, ובהמשך התפתחות של פיברוזיס ריאתי ובולות ונזק לרקמת הריאה, והבינו שלחצי הנשמה גורמים גם נזק לריאות. ותבעו את השם ברוטראומה כתוצאה מהלחץ, רואים פה אמפיזמה ובולות וגם כאן את הנזק הריאתי. בהמשך גם הבינו שזה לא רק הלחץ אלא גם הנפח שגורם לנזק מצד אחד, נפח גבוה גורם לווליוטראומה, נפח נמוך גורם לאטלקטה טראומה, והבינו שמכונת ההנשמה בעצם היא גולם. הוא יעשה מה שאתה אומר לו, תמיד המכונה תנצח, ואין לה מוח משלה, היא לא יכולה לדעת איך להנשים את החולה אם אתה לא אומר לה איך להנשים את החולה, והתוצאה היא שזה ונטילטור אינדיוס לנג אינג'רי. נזק לריאות, אם לא מנשימים נכון, אז יהיה נזק לריאות. לקח עד שנת 2000 למחקר ענק של ה-ARDS-NET ו-NIH, שעשו מחקר וישבו שני קיצוניות של הנשמה, ובעצם בשאלה מה הטיידל ווליום הנכון לאנשים חולים עם ARDS, השבו את השיטה הקונבנציונלית של 10 cc לקילו לשיטה הפרוטקטיבית של 6 עד 8 cc לקילו, והתוצאות היו מדהימות, הבדל של 20% בתמותה. זה אלה עם ההישרדות של החולים עם ה-low tidal volume לעומת ההישרדות של החולים עם ה-high tidal volume, ובעצם הדבר הזה גרם לפעם הראשונה בשנת 2000 לפרסום של פרוטוקול הנשמה, איך צריך להנשים חולים עם ARDS לפי הגודל שלהם, לפי המשקל שלהם, להתאים את ה-PEEP, להתאים את ה-FIO2 וכן הלאה, ובעצם זה היה הפרוטוקול הראשון שכולנו השתמשנו בו כדי לדעת איך להנשים את החולים. אז מה זה lung protective ventilation? זה להגביל את הטיידל ווליום, להגביל את הלחץ, להגביל את הרספירטורי רייט, להגביל את החמצן, למצוא את הפיפ הנכון, למנוע אספירציה על ידי להרים את המיטה, למנוע ניוון שרירים על ידי פרומושן של נשימה ספונטנית, למנוע נזק לדרכי האוויר על ידי הגבלת הלחץ בבלונית של הטובוס, ולהעיר את החולים כמה שיותר מהר כדי לגמול אותם כמה שיותר מהר על ידי wake-up test וספונטנס beating trial. ובעצם יצרו את הקשר בין הווליום ולנפח ויצרו את ה-safe zone, אותו אזור שבו בנפח נכון ובלחץ נכון אנחנו אמורים לגרום פחות לחץ. הבעיה שכאשר בשיטה הזאת הנשימו, ה-PCO2 של החולים עלה. עלה מאוד. אתה מוריד נפח, אתה מוריד קצף, אתה מוריד לחץ, פתאום ה-PCO2 עולה. הייתה שאלה, צריך להתאמץ להוריד את ה-PCO2 או לא, ובא פיטר סוטר בסוף שנות ה-90 ואמר לא, אנחנו ניתן ל-PCO2 לעלות, וטבע את המושג permissive hypercapnia. מה זה permissive hypercapnia? Deliberate limitation of ventilation support to avoid lung overdistension, לתת ל-PCO2 לעלות ל-50 עד 80, לתת ל-PH לרדת. ואם יש צורך לתת ביקרבונט או למצוא שיטות אחרות איך להנשים את החולה, בלי לעשות היפרנפלציה. במקביל, באותה תקופה, לוציאנו גטיניוני באיטליה, אחד מאבות הטיפול נמרץ בעולם, מזהה שני דברים. אחד, שיש בייבי לנג, והדבר השני, שצריך להפוך את החולים על הבטן. מה הוא קרא בייבי לנג? זה הדבר הזה. הריאות בעצם הם בחצי גודל, בגלל שהן תפוסות על ידי בדלקת ובצקת ולחץ של הרקמה, יש פה הטלקטזיס, והריאות זה בעצם חצי. אז גם אם אני מנשים 6 עד 8 cc לקילו, לחצי ריאות זה כמו 12 עד 16 cc לקילו. צריך לקחת בחשבון. וכדי לגייס את הריאות האלו, הוא אמר, בוא נהפוך את החולים על הבטן, הוא עשה CT, הראה שכאשר הופכים את החולה על הבטן, האזורים האחורים נפתחים, והנה דוגמה של חולה ששכב על הגב, הופכים אותו על הבטן, הריאות נפתחות, וגם כשמחזירים אותו על הגב, הן נשארות פתוחות. והנה דוגמה של חולה בשנת 98 ברמב"ם, שתי מיטות שהבאתי בזמנו מארצות הברית, שאפשרו לנו להפוך חולים נוירוכירורגיים, גם עם נפגעי עמוד שדרה, גם עם נפגעי ראש על הבטן, ועשינו את זה כבר אז. זה טיפול נמרץ כללי ברמב"ם, בתקופת שפעת החזירים, חולים שוכבים על הבטן. גם אז זה היה פחות שכיח. מה שבעצם הפך את זה להכי שכיח, זה תקופת הקורונה.
הפכנו חולים על הבטן, ופה אפשר לראות אפילו חולה על אקמו בשנת 22 שוכב על הבטן. טוב, גמרנו חצי ראשון ונעבור לחצי השני. וזה לדבר על ה-IPV. אולטרה לנג פרוטקטיב ונטיליישן בעזרת אינטרפולמינר פרקסי ונטיליישן. אני לא ידעתי על זה כלום עד שהגיע אלינו לביקור בצורה מקרית לחלוטין פורסט ברד המפורסם. הוא היה לאיזה ספינת תענוגות והגיע לנמל של חיפה וביקש שיקחו אותו לטיפול נמרץ כלשהו. אז הוא הגיע בוקר אחד מלווה על ידי נציג של החברה שלו לטיפול נמרץ רמב"ם בלי הודעה מראש. נכנס למחלקה, נפגש איתי, אמר מי אתה, עשיתי לו סיור במחלקה, הוא די נהנה. אמר, תשמע, אני שולח לך איזה מכשיר שאני פיתחתי, ובאמת, ובמקביל הוא אמרתו, אני מזמין אותך גם לעבור קורס הנשמה אצלי בחברה. אז כמובן נסעתי לאיידו ללמוד את קורס הנשמה בחברה שלו, ואחרי כמה חודשים באמת הגיע המכשיר ה-IPV הראשון, זה היה בתקופת שפעת החזירים. החולה הראשון שחיברנו היה פה ג'ורג' עוד היו לו שערות. חולה שוכב על הבטן, חולה קשה מאוד, מחובר ל-IPV, למכשיר הנשמה, ספטמבר 2010, אני מזכיר תקופת שפעת החזירים. עשינו את זה כ-rescue therapy, לא באמת לקחנו חולים קלים, אלא חולה שנכשל בכל דבר אחר, שהמצב היה קשה, שייתכן שהיום היו מעלים אותם על אקמו, זה מה שעשינו, חיברנו אותם לזה ולאט לאט למדנו את השימוש עם ה-IPV, כמו שאתם רואים, חולים קשים ביותר, לא יציבים הימודינמית, חלקם על דיאליזה, ואפשר לראות פה את הדבר הזה, שזה הפאזיטרון. זה בעצם הג'נרייטור של הפרקסי ונטיליישן. עכשיו אני אראה לכם איך זה עובד. זה ריאת אלקטטית, והמכשיר הזה נותן קטנטנים של לחם ונפח, בקצב שמגיע עד 600,000 פעמים בדקה. עכשיו אני אעצור את זה רגע כאן, אני אשאל אתכם מה טרנס-אלוויאולר פרשר גרדיאנט, מה ההבדל הלחצים בין בפנים לבחוץ? התשובה היא כמובן אפס. הריאה פתוחה וההפרש לחצים זה נפחים קטנטנים, הריאה נשארת פתוחה עם הפרש לחצים של אפס, דבר שמונע את כוחות הגזירה ומונע בעצם את ההתפוצצות של הדבר הזה. לצורך העניין עם ריאה, ושמו פה חרדל. החרדל יושב פה, ה-IPV נמצא כאן, הריאה כאן, ותראו שההפרשות בעצם הולכות החוצה. וזה מה שהדבר הזה מאפשר, זה ניקוי הריאות מההפרשות, והיציאה של ההפרשות, תכף תראו דוגמה של זה, אבל בעצם, זה מה שקורה. הפתיחה של הריאה הטלקטטית, גם עם הפרשות עבות, הבועות האלה זה כאילו האוויר, והריאה נפתחת לאט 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 לאט, זה לא דבר שקורה תוך 10 דקות, זה לוקח שעות. ולאט לאט הריאה נפתחת ומתחילה לפעום ברטט הזה עם נפחים קטנים ממכשיר ההנשמה, וההפרשות בעצם מהאמצע יוצאות החוצה כלפי מעלה. תכף תראו כמה דוגמאות של חולים. הנה דוגמה של חולה בן 80 משאיפת עשן. פה אפשר לראות אותו כמובן שוכב על הבטן עם ה-IPV, מיטריקוקסייד וכל מה שמחובר אליו עם ה-IPV. זה גל הנשימה שלו, אתם רואים נפחים, זה 300 טיידל ווליום על 15 נשימות, פה הוא עדיין על 100% חמצן, ותראו את ההפרשות. כל מה שצריך לעשות זה פשוט לקחת ולשאוב אותם מכאן לאזור הזה, וממשיך לתת החוץ לכל הזמן. אז זה כיוון היציאה של ההפרשות. דוגמה של חולה בת 27 עם שפעת חזירים שהיא בהיריון, שבוע 27, ככה נראות הריאות שלה כשהיא מגיעה אלינו בינואר 2011. מחברים אותה ל-IPV, אתם רואים פה קצב נשימה של 10 עם ה-50% חמצן, אינספירים ארוך, אקספירים ארוך ופרקשן ונטיליישן, אפשר לראות את מכשיר הפרקשן פה יושב עליה. אלה הריאות שלה כשהיא משתחררת מטיפול נמרץ וחוזרת אלינו אחרי כמה חודשים ללידה. ואנחנו כבר כשהשתחררה אמרנו לה, תקשיבי, אנחנו חושבים שהתינוק הזה שהיה בהיפוקסיה קשה מאוד, לא בטוח שיחיה. מה עושים? היא החליטה שהיא רוצה את התינוק, זה תינוקת.
ושכנענו אותה לעשות MRI in utero ולראות, להסתכל על המוח. בוצע MRI ואמרנו, אם יהיו אותמים במוח, אז נצטרך למצוא את הדרך להפסיק את הדבר הזה. אבל לא היו אותמים, והיא הלכה ללידה בניתוח קיסרי, כי היא עדיין לא יכלה לעבור בלידה רגילה. זאת מאיה, שנולדה אז בריאה לחלוטין, בגיל 6 חודשים. כאן היא לפני שנה בגיל 11, והאימא היא שגרירת ישראל בניגריה היום. ילדה בת 14 בטיפול נמרץ ילדים, יוסי שאל אם יהיה פה טיפול נמרץ ילדים, הנה. אורי עטיאס קרא לי ואמר, יש לי פה ילדה קטנה בת 14 עם ריאות לבנות, הסיפור הוא ברונכו פלאורל פיסטולה, נכנס לאוכל מהקיבה דרך הוושט לשתי הריאות. והיא עברה ניתוח לקולון אינטרפוזישן, ככה נראות הריאות שלה, ומה שהחלטנו לעשות ביחד זה להפריד את שתי הריאות. הכנסנו לה טובוס דרך הפה לריאה הימנית, טובוס דרך הטרכאוסטומי לריאה השמאלית, והנשמנו אותה עם שני מכשירי הנשמה. מכשיר קונבנציונלי לריאה הבריאה ו-IPV לריאה החולה. אתם יכולים לראות פה את מכשיר ה-IPV מחובר לריאה החולה ומכשיר קונבנציונלי מחובר לריאה הבריאה. איך הריאה הבריאה נפתחת די מהר, הריאה החולה נפתחת יותר לאט. ככה נראה גל ההנשמה של הריאה החולה, אפס פרשר ספורט, טיידל ווליום של 20 cc. אבל בקצב של 14 נשימות בדקה, משהו כזה. בלי הנשמה, זה רק ה-IPV קיבלה פה, אפס פרשר ספורט, רק ה-IPV לריאה השמאלית. הריאה הימנית קיבלה הנשמה קונבנציונלית בפרשר קונטרול. ככה כמה ימים. עד ששתי הריאות התאוששו, הריאה הבריאה התאוששה די מהר, הריאה החולה לקח לה יותר זמן, אבל החולה נגמלה מהנשמה ואיחדנו לה בחזרה את שתי הריאות. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם זה דוגמה של חולה בבצקת ריאות בחדר ניתוח, פה אבי וייסמן היה נוכח, אולי תשמע את עצמך שם. זה חולה שלא יורד מבייפס. וככה נראות תסתכל עכשיו, שלו. תסתכל עכשיו, מהר. מה? לא, הוא מראה לא, בבצקת חבל על הזמן. מה אתה אומר? זה היה אבי, ואיכשהו החליטו לקרוא לנו לחבר את החולה ל-IPV, היום היא כנראה היה עולה על אקמו, אנחנו חיברנו את החולה ל-IPV. תראו מה קורה ברגע שמחברים ל-IPV, בחדר ניתוח, החולה אחת עם ה-IPV לפחות נמרד בנתוח חולה ונגמל מהנשמה. בעצם הלחץ הנגדי, זה הדבר החשוב, היצירת לחץ הנגדי של ה-IPV על הריאות עוצר את הבצקת ריאות ובעצם מונע את היציאה של כל שהכי חשוב זה פה זה יצירה של פיטנסי ולחץ נגדי, אבל לא הגובר מדי, ואתם רואים שבעצם התהליך הזה נפתח די מהר לבצקת ריאות. טוב, סיכום של מ-2010 עד היום, 436 חולים חוברו ל-IPV, כולם כרסקיו תרפי. זה אף פעם לא מתוכנן מראש, אנחנו מחברים את החולה אחרי שהוא נכשל בשיטות הנשמה הקונבנציונליות. אם זה מבחינת קצב הנשימה, עומק הנשימה, אחוז החמצן, חוסר יציבות המודינמית, פגיעה רב מערכתית, ברגע שהחולה מראה סימנים שהוא לא מסתדר עם הנשמה קונבנציונלית, וזה יכול להיות עם פרון פוזישן, עם ניטריקוקסיין, עם lung protective ventilation, ה-PCO2 מתחיל לטפס, אז אנחנו מחברים אותם ל-IPV. חלק מחברים אותם די מהר, אבל חלק מחכים ימים עד שהם מנסים בשיטות שונות. עד כה, כמו שאמרתי, 436 חולים, אלה התוצאות, לפני ואחרי. אחרי זה ב-24 שעות שאחרי החיבור ל-IPV. לפני זה מיד לפני ה-IPV. יש הכפלה של ה-PO2 effector ratio, האוקסיגנשן אינדקס, שזה המדד שמשתמשים כדי להחליט אם לעלות על אקמו, מעל 40 בדרך כלל עולים על אקמו, שהוא לוקח בחשבון גם את לחצי הנשמה, יורד מממוצע של 32 ל-14. PCO2 יורד, אז לא צריך lung protective ventilation, ה-PCO2 יורד בגלל המינט ונטיליישן הגבוה, מ-53 ממוצע ל-38. טיידל ווליום כמובן יורד, אנחנו מנשימים בשיטה הזאת בסביבות 300, כפי שעברתי 3-4 cc לקילו, זה חצי ממה שמנשימים באופן קונבנציונלי. קצב הנשימה גם יורד מ-20, אז זאת אומרת ה-shearing forces על הריאות יורדים, המינט ונטיליישן עולה בגלל ה-high frequency, לחצי ההנשמה הממוצעים נשארים אותו דבר, אבל לחץ הדם של החולה עולה ב-20 מילימטר כספית בממוצע מ-70 ל-90, וגם מתן השתן משתפר. לסיכום, IPV מאפשר ultra protective lung ventilation,
תוך ריקרוטמנט עם פלואו ובחמצן נמוך ו-CO2 רימובל טוב, ויש שיפור בהמודינמיקה וגם שיפור בלחץ הדם ומתן השתן. ובעתיד מה שצריך לעשות עם הדבר הזה זה לפתח goal directed therapy, כדי שזה לא יתחיל כ-rescue therapy אלא יתחיל כטיפול כאילו מיד עם, ברגע שאתה רואה את החולה הקשה, לא לחכות שהשיטה הקודמת תיקשה אלא לחבר אותה מוקדם, ייתכן שזה בהחלט ישפר עוד יותר את התוצאות. אני צריך להודות כמובן לפורסט ברד שבא לבקר פה והביא את מכשיר ה-IPV הראשון אלינו, ולצוות של המחלקה וזה הרופאות והרופאים והאחיות והאחים והטכנולוגים והטכנולוגיות וכוחות העזר ואפילו המנקות נמצאות פה איתנו. בלעדיהם או בזכותם, בלעדם זה לא היה קורה, ובזכותם כל הנס הזה קורה בטיפול נמרץ כל יום. תודה רבה רבה.